נציב יום נועם בן אורנה יזכה לעלייה רוחנית מהרה בתדיר. ואבי חן היטל בי והחליף את משכורתי 10 מונים. אחד הרבנים הגדולים קיבל מכתב מאחד המשגיחים בישיבות, והוא מגיב לו על הבקשה שלו. במכתבו כותב כי חפץ לבוא אצלנו על זמן קצר, אף כי יוכל לשער עד כמה גדול חפצי להיות בצוותא חדא איתו, אבל חלילה זאת לכם לעשות מפני כמה טעמים. זאת אומרת, לקום ולבוא אליי אפילו לזמן קצר, חלילה. למה? כי העיקר, מלאכת ההשגחה דורשת לבל נשיח דעתנו ממש. ביום אחד אם ייפקד, ואולי עוד מעט יותר, הבא כי מעט מעוות לא יוכל לתקון. זאת אומרת, אם אדם שממונה להשגיח על בני ישיבה, על הבחורים, והוא יחסר ולו במעט, זה יכול להיות חלילה מעוות לא יכול לתקון. מי יודע איזה תקלות יכולות לצאת מזה. זה הקדמה. והוא ממשיך ומסביר למשגיח, מדי קורי בפרשת השבוע נשתוממתי כל העת, מה זאת שמירת דין גזל? נשתומם אני כל פעם שקורא את הפרשה, אפילו מהשטחיות של הפשט של הכתובים, הרי זה לא יאומן כי יסופר. יעקב אבינו מעיד בעצמו שלבן החליף את משכורתו 10 מונים, וחכמים אומרים 100 פעמים. אז כדאי להתבונן בזה. מלבד הרמאות שרימה אותו ומה שהחליף לו מרחל אליה, בכל זאת כתוב ברש"י, מה ראשונות באמונה אף אחרונות באמונה, אף על פי שברמאות בעלה. זאת אומרת, יעקב אבינו 20 שנה נשאר נאמן לרמאי הכי גדול בעולם. לא שינה טעמו. ולדעתי, אחשוב שמה שכתוב הישלח יעקב ויקרא לרחל ולאה שדה אל צונו, למה הוא קרא להם ולא הלך אצלן? זהו מפני דיני השמירה. כי לא עזב צונו אפילו רגע. כאשר אמרו בעצמו, הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה ותדעת שנתי מעיני, מעיני. ומפני זה כאשר רצה לדבר ולהימלך עם נשיו, שלח וקרא אותן השדה. ולא הלך לביתו בזמן שעליו לרעות את הצאן. נורא מאוד עד כמה על האדם לשום את נפשו בכפו, במסירות נפש ממש, לקיים איזה דין תורה. 20 שנה להיות נאמן, מה ראשונות באמונה, אחרונות באמונה, בלי שום פספוס. הרי איך אדם מתרעם שגוזלים אותו, מרמים אותו, משקרים אותו פעם ופעמיים, 100 פעם. אחרי שאתה תורח, לא מגיע לך. לא עשית את זה בסדר, ככה זה, קשקושים כאלה ואחרים לא יאומן כי סופר. אז כמה נורא. אדם צריך לשום נפשו בכפו במסירות נפש לקיים דין תורה. ובפרט גזל, כידוע קופה של עבירות, מי מקטרג בראש, גזל. כל המבול בסופו של דבר בא על החמאס, על הגזל.
ובפרט גזל רוחני. אם אחד גוזל מחברו גזל רוחני, מפריע לו בלימוד, משגע אותו, עושה לו ככה, גורם לו ככה, אין בזה מה להשיב, גם אין לפייס בשלום. זה לא כמו לקחת לו עכשיו 100 שקלים, אחר כך אתה מחזיר לו את זה, אומר לו, תראה, היה פה זה, לא היה ברור לי אם זה שלך או שלי, ולקחתי. עכשיו התברר לי שזה שלך, אז אני מחזיר. טוב, זה אפשר להחזיר. אבל אם לקחת לו את הזמן ולקחת לו את זה ועשית הפסד רוחני, איך מחזירים? ואוי לנו מיום הדין של גזל. ומיעקב אבינו לומדים דיני שמירה. אז מדוע לא נלמד אפילו מעט מה שנוגע לענייננו? הוא ממשיך להסביר לו, למשגיח. הוא אומר לו, אשר קיבלנו עלינו שמירה, ולא סתם שמירה, אלא שמירה רוחנית על כל בני הישיבה. איך מוטל עלינו לשום נפשנו בכפינו? איך לצאת את דין הפשוט, מאחר ואנחנו שומרים, וגם שומרים בשכר, גם מקבלים על זה שכר, וכתוב ארור עושה מלאכת השם רמייה, עוד בלי שכר, ועם שכר יותר גרוע. לכן אקדים לי יעץ את כבוד ידידי, כי אין הדבר שווה שאתה תבוא אליי, אפילו לזמן קצר, לעומת נזק הרבים, חס ושלום, שעלול להיגרם. אף כי הדבר נחוץ מאוד, כפי שנראה לך לפעמים, אכן עלינו לבקש עצות אחרות, אך לא לעזוב את הרבים באמצע הזמן, בלא דעת השגחה, בלי שיהיה עליהם השגחה. גם מלמד שמאחר לתלמוד תורה, בינתיים הילדים משתוללים, יכול להיות קטטות, יכול להיות כל מיני דברים. אין השגחה, זה בעיה. אז לכן כל מי שיש לו מטלה, משימה, אחריות וכו', צריך לשקול את הדברים, לא להזניח ולא לחשוב זה יותר חשוב וזה ככה וככה וככה. צריך לדעת, הנה, דעס תירה. עד כמה הדברים הם קשים ונוראים למבינים. לא לזלזל בכל דבר, אלא לדעת שעל כל דין קטן של התורה הקדושה צריך מסירות נפש לקיימו כדת וכדין. רבי חנניה בן עדשי אומר, עושה את זה. פיקוח, אמרנו תורה, עושה את זה.